טוב חברים, אנחנו במתחם התחנה, אדם איתנו ושימו לב, שלפנו אותו מהמיטה אחרי הופעה של אהם, שאתה מעט מאוד בלילה. שלוש שעות. אבל ההופעה בארץ הייתה מוצלחת יותר מזו שראית במחר? אני חייב להגיד שכן, את יודעת, זה פרגון אדיר הקהל שלנו, הקהל בארץ הוא קהל כזה, שכנראה מוציא מהפנים על הבמה משהו ששם לא. מה גם ששם אלה לא אנגלים, את יודעת, זה... הם מוצאים כזה. כן, יבשים מטבעם, הם היו מדהימים, וכמו לקהל היה מאמן, היה מפוצץ, היה להקה טובה, ואחרי זה את יודעת גם שלא תפתנו. אני מאוד מעריכה. בוקר טוב ישראל! בוקר טוב, בוקר טוב, אני נמצאת מורן יעקובית, היא עוצרת ומפיקת את הארוחה, מה שלומך, תקורי לנו קצת, בוקר טוב, שלום, ברוכים הבאים. אז הארוחה עצמה נקראת של הלכים, היא מוצגת במתחם התחנה בתל אביב, הגלריה עצמה נקראת אוניברסל ארט גלרי. הכרתי את נועם, נועם חובב, שבעצם כל התערוכה כאן מוצגת בהשראת השירים שלו, לפני כערך 3 חודשים. הכרנו ומיד נוצר חיבור מאוד מאוד מיוחד, הבנו שיחד אנחנו רוצים לחבר בין העולם הוויזואלי לבין עולם הטקסטים. התחלנו לעבוד ככה ביחד בשיתוף פעולה, והחשפתי להמון טקסטים שלו שכולם מאוד מאוד מרגשים, והם גם יודעים על האישיות המאוד מאוד רגישה שלו. הטקסטים שלו נתנו השראה לכ-65 אומנים שמשתפים כאן בתערוכה, מחומר, פיסול, ציור וצילום. יש לנו את האומנית שרון אשל, שיצרה בהשראת השיר של אדם, בסוף כולם רוצים אהבה. כמה שזה נכון, כולנו רוצים בעצם להגיע לבית, שמישהו מחכה לו שם עם חיבוק וחיוך. העבודה עצמה זה כמודעה דרושים, היום פה פחות רואים את זה בעידן האינטרנט, אבל כל מי שהגיע לכאן הפתיחה בעצם יכל לתלוש לעצמו אהבה ולקחת. ככה שכולם תלשיבו לי. מה עכשיו? כולם רוצים פה אהבה, אפשר לראות את התלשיבה, תשאר לנו משהו חדש. תראי, רק נוסיף על נועם, אני תמיד יכול להגיד, נועם בעיניי איש שמסתובב בעולם, איפה שזה לא יהיה, בארץ וכו', אוגר מצבים, הם נשארים אצלו בגוף, ואז מתי שהוא יוצא, שיותר גם מהשיר הזה, כי אתה בינינו שיחת נפש, נושא מאוד אישי שלו, אני כמובן אפרט, על איזשהו מצב שהיה פה בחיים באותו רגע. נתתי לו עצות, אני מספיק חכם של לקבל ממני עצות, אחרי תקופה בא השיר, זאת אומרת, זה לא בא במיידי. לקח איזה נועם, אם הוא יצפה בזה, וואו, מלא מלא שירים של האהוב. כך נולד השיר הזה. אני חושב שהיא היטיבה לומר, כלומר, מה אנחנו צריכים להתראות כשנחזור הביתה, שתצא לנו שם הרבה. אני מיד אתלוש לי, וסבר לנו על הסטארט. אין. אני נמצא, אני נמצא, ותצא את הלך, נתלוש לך בשמחה. אני לא תצא מפה בלי לב. הדסטארט חדש. כן, יש עכשיו הדסטארט חדש, שאני מגייס תמיכה של הקהל להקליט את האלבום החדש. זה דבר שפעם לא ממש התחברתי אליו כל הנושא הזה, אבל יש לי משהו שקורה בכל העולם. קשה היום להשיג מימון לאלבום, לחברות תקליטים, לחברות תקליטים. פתאום הרעיון הזה שאדם יכול פשוט להיכנס לתוך פרויקט. נכנסים ב-Headstart, בגוגל, נגישים הזמר אדם, מגיעים לפרויקט, ופשוט לקנות את האלבום ממש. עכשיו, הוא יכול לא לקנות את האלבום בסכום שהאלבום יעלה, ב-65 שקלים. או סתם נשים 130 אלף שקלים, שזה כל הסכום. ונסיים את העניין. ונסיים את העניין הזה בדקה, אבל הרעיון הזה שבעצם, בתוך גלריה אני אומר את זה, שמציגה אומנויות, זה בכלל לא הופך את זה, האפשרות של הקהל להיות חלק ממש ממש פעיל ביצירה ולגרום לה לקרות. אני חושב שאם הייתי קהל, הייתי עושה את זה, ואני יודעת מה, אני עושה את זה לא יותר, אני יודע שם מרחבי האקסטארט. בינתיים כנסו לשלי כמובן, אבל כנסו ותראו עוד דברים. יש לנו דברים ששווה לתמוך בהם. מגיע לך, תומכים בך, תודה רבה מורן, רק בריאות שיהיה. כן, וואו, שחרר. תודה לכם.